כי אני מבין איך מרכיבים מטוס, רק בגלל שאני מבין איך עובד המערכת הזאת ואיך עובד... עכשיו, זאת אומרת, שאם אני אפסיק להבין את התתים, אני לא אבין איך מרכיבים מטוס. אבל ידיעה זה משהו אחר. או שאתה יודע את זה, או שאתה לא יודע את זה. כאילו, זה לא... אתה משנה, לא משנה מה אתה מבין אפילו. אתה יכול להבין... זה לא סיבה טוס. בדיוק, זה בפני... זה כן בפני עצמי. בהקשר של המטוס, איך היית מסביר מה זה ידיעה? אי אפשר לדעת. ידיעה זה משהו שבא מתוכך, שאתה לא צריך להוכיח שהוא נכון. מסביר, מסביר, מסביר. להבין, זה משהו שאתה יכול או להבין אותו, או לא להבין אותו. לדעת, פירושו שיש בתוכך משהו, שאם תגלה אותו, גילית אותו, ואם לא תגלה אותו, אז אתה לא גילית אותו, ולא משנה אם מה הבנת עכשיו, הידיעה הזאת של משהו, לא משנה שאתה קורא לו, זה רק כשאתה מגיע ל-100%, יש לך איזה ידיעה של משהו? שנייה, כל עוד שלא קיבלת את ה... לא היית ב-100% של המשהו, של המסה הקריטית של הערך הסגולי, אין לך כאילו ידיעה. אתה הולך לחשבון בנק. אתה רואה כתוב 9999999. אתה יודע אם זה מינוס או פלוס? לא. עד שלא תראה את כל המספר, לא תדע. נכון? אתה צריך בסוף לראות את הצ'ופצ'יק, רגע, יש לו צ'ופצ'יק או שם צ'ופצ'יקים, אם יש שניים לפלוס, אם זה מינוס. עכשיו בסדר, עכשיו בוא נגיד שוב. למרות שזה לא כל כך יותר, אם תראה קודם את הפלוס, אז אתה כבר יודע שזה פלוס, על ההמשך גם בלי שראית את כל המספר. כן, שאלה לפחד. רגע, את השיעור, רבי נחמן אמר משהו יפה, אמר, יש אור. למרות שאתה יכול לראות אגב, אם זה מהפלוס, אתה יכול לראות את זה שזה שקר, ואז כשתתן לך נקודה, אבל אתה כבר יודע משהו. למרות שגם זה אתה כבר יודע שזה אור פלוס לא משנה. עכשיו, רבי נחמן אמר כזה דבר, אמר יש אור, אור. אור, שמש אור. יש אור שמאיר, העוצמה של האור, הוא יכול להאיר 1,000 עולמות. אם אנחנו כדור ארץ אחד, הוא מאיר 1,000. כאילו משהו מאוד גדול. אבל הוא אמר שהאור הזה, עכשיו אם אתה יהיה לך את האור הזה בחיים שלך, יהיה לך טוב. הוא אמר, אבל האור הזה, אי אפשר לתת לך אותו, אלא בבת אחת. זאת אומרת, או שאתה יכול להרים את האור, או שלא. נגיד, אני אומר, אתה כדי להיות מאושר בחיים, אתה צריך להיות מסוגל להרים בעניין. עכשיו, או שאתה יכול להרים אותו, או שלא. עכשיו, רבי נחמן אומר, אי אפשר לחלק את זה לחלקים. זה לא טוב, מה הבעיה? מה אתה רוצה שאני ארים בעניין? בוא ניקח את הבניין, אבן אבן נרים, בנייה מאושר. לא, לא יעבוד לך. כל הבניין. או שאתה מרים את כל הבניין בבת אחת, או שאתה נפסד, או שאתה בחוץ כאן, או שאתה לא באור. או הכל או כלום. זה סוג של מתנה, מה? זה סוג של מתנה גם. נכון, נכון, רגע. עכשיו, רבי נחמן אמר, האור הזה אי אפשר להשיג אותו כאילו כולו, בבת אחת. כי חצי זה לא האור עצמו, זה כאילו האור, זה לא האור. אתה רוצה את הדעת, אתה חייב להיות שם. לכן יש לו שנקרא החלה של... זה כמו, אתה יכול להיות כאילו סיני. אבל לא שאתה סיני, שאתה לא סיני. אתה אומר, אתה יודע, אני לא יודע, כאילו, אבל לא שאתה סיני, שאתה לא סיני. עכשיו, אבל מה רבי נחמן אמר? שיש תלמיד חכם. מה זה תלמיד חכם? אתה תלמיד ואני חכם, אז ביחד זה תלמיד חכם. עכשיו, לא, לא היה נעים לי להגיד שאני תלמיד חכם, כי לא נעים לי להגיד שאני תלמיד. אז אמר, תהיה תלמיד, אני חכם. עכשיו, אבל מה זה היה? לא משנה, מה זה שאלה, אם אני אהיה תלמיד, לא משנה. אז אתה חושב שאתה חכם, ואני חושב שאני תלמיד. אז לי יש את הבונוס, בסדר, זה לא משנה, אפשר לך. רבי נחמן אמר, יש תלמיד חכם, שהוא יכול לקחת את האור הזה, ולחלק אותו להמון חתיכות קטנות, ולתת לך אותם, שבאמצעות זה בסוף תוכל לקבל את האור הגדול. זאת אומרת, כי לכאורה, אין אופציה. אבל רבי נחמן אומר, יש מישהו שהוא מספיק חכם, שהוא יכול לקחת את האור הגדול, ולחלק לך אותו לחתיכות קטנות, ואז לתת לך את זה. עכשיו, ומה הוא אומר? הוא אומר, ואיך התלמיד חכם יכול לחלק את האור הגדול? עם איזה סכין הוא יכול לחתוך את האור הגדול? הרי אין סוף, אי אפשר לחלק אותו, כי הוא תמיד יישאר אין סוף. אנחנו אומר, עם מה התלמיד חכם? זה לא בדיוק אבל, כי מצד אחד... ודרך אגב, יש על זה כנראה, יש וידאו באתר, יש וידאו באתר ספציפי, על התורה הספציפית הזאת של רבי נחמן, זה נקרא תלמיד חכם שהוא נוקם ומתר כנחש. זה השם של הוידאו. נוקם ומתר כנחש, זה השם של הוידאו. לא, מה שאתה אומר, כי מצד אחד זה, אני מבין מה שאתה אומר, מצד שני, ואף על פי כן, הוא כן מחולה מחכם השני. אבל הוא לא המקורי. לא משנה, אבל עדיין יש חלוקה. זה מזכיר לי משהו שאמרת לי, יש לך לא? זה תמיד בסוף קשור אחד לשני. לא. נכון? כן? זה דומה? יש. כדי להשיג את הכל, אתה לפעמים צריך חלק חלק. בואי נחתוך, רגע, בואי נתמקד. זה, בואי נבנה את הבניין. ברגע שהבנת הבעיה שלך על הדירה, הבנת הבעיה שלך על זוגיות, הבנת הבעיה שלך על הדיאטה שלך. אתה זוכר שאתה שזאת. אה, נכון. יפה.
אחרת אנחנו לא בצמצום. אני יודע שאתה מרגיש את האלוהים, סתם, הבנו, זה אותו דבר. לא, זה בדיוק אותו דבר. כי אם אתה הופך, לא, אני אלוהים, אני אעשה מה שאני רוצה, אז בסוף אין לך עולם, גם נחרב העולם. עכשיו בוא נמשיך. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? איך התלמיד חכם מחלק את האור לחלקים באמצעות המה שלו? מ-ה-ה. רבי נחמן אומר, באמצעות זה שהוא כלום, באמצעות זה הוא יכול לקחת את הגדול ולחלק חצי. ככל שבן אדם הוא יותר כלום, דהיינו, ככל שיש לו פחות שכל, ככל שהוא פחות נאחד בשכל שאומר זה יש וזה אין, ככה יש לו יותר מיומנות לקחת דבר שהוא אינסופי ולחלק אותו. כי למה אי אפשר לחלק אינסופי? כי זה דבר מפוחו, איך אני חלק אינסופי? אבל אם אתה כלום, אז אתה יכול לקחת אינסופי ולחלק אותו. איך יכול להיות? אבל אתה כלום, אז אתה יכול הכל. כאילו, אם אין לך שכל, אתה יכול לעשות הכל. אם יש לך שכל, אתה אומר, מה, איך אני יכול לזה? אם אין לך שכל, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. עכשיו. אבל זה בדיוק סוד הצמצום, מה שאתה מדבר. נכון. פה זה שונה, פה אין לך שכל, מתוך זה שיש לך כל כך הרבה שכל. נכון, נפלא. שכל לא עוזר? תלוי כמה אתה משתמש בו. איזה סוג של שכל? עכשיו אני מסביר. עכשיו, כל השכל שבעולם הוא גם גורם תועלת וגם גורם נזק. אם לא היה שכל, לא היית מבדיל בין יש שולחן אין שולחן, לא היה עולם. אלא מה? שבזכות השכל שלך שאתה מבדיל יש ואין, אז גם רע לך וטוב לך. אם יש לך טוב לך, אם אין לך רע לך, או להפך, אם יש לך הצרות רע לך, אם אין לך הצרות טוב לך. עכשיו, אבל רבי נחמן אומר, אם אתה תיקח את השכל לקצה האחרון, אז יתהפך לך השכל, אז אתה תקבל שכל חדש, שכאילו משהו, זה מה שעשה, זה מה שעשה לך הרבה פעמים. אחרי שאמרת, כאילו כמו שאמרנו, אתה הולך לשלב שטוב לך, רע לך, עוני, כאב, לא משנה מה, יש כאילו קונפליקט בין יש ואין, לא משנה, בסדר? הגעת יש ואין. יש לי אין. לא ניקח אחר האחרון, שאני מה שאימנתי שזה האחרון שאפשר להגיע, יש אין. אני צריך להבין אין עד הסוף כאילו. בשלמות? אתה צריך להבין עד הסוף מה פירוש אין או מה פירוש יש. כן, עד הסוף. איך אני הולך להבין, איך אני כאילו עכשיו נכנס בתור הורה, איך אני נכנס בהגדרה של משהו כדי להבין, לדעת, לא להבין. אתה במקום ללכת החוצה, אתה הולך פנימה לדוגמה, בוא ניקח דוגמה, תן דוגמה, נגיד, אין לי כסף, דוגמה. אין לי חופש, נגיד. עכשיו צריך לשאול את עצמך, מה הפירוש דוגמה, למה רע לי בחיים? כי אין לי חופש. תן את הדוגמה משלך. למה רע לי בחיים? עונג סתם לדוגמה. כי, או כי יש לי משהו או כי אין לי משהו. כי אני שמן. לא, כי אין לי מספיק כסף. סתם. אוקיי, אוקיי, אין לי כסף. עכשיו תקשיב טוב טוב. אתה יושב על הכיסא, בס עליך. למה בס עלי? כי אין לי כסף. אוקיי, בוא נעצור. עכשיו תבין, מה שאני מסביר לך עכשיו זה הנוסחה המדויקת להשתגע. להשתגע אבל עד הסוף. כאילו לא חלקית, שגם לא תשדם יש פזוט שלא תדע. עכשיו תקשיב. כן, הוא לפחות יודע, הוא כבר לא יודע שישפזו אותו אפילו, עכשיו תקשיב. אתה צריך להגיד, על סמך מה הגעתי למסקנה שאין לי כסף, אולי יש לי כסף. בוא נשאל את הבסיס, בסיס, בסיסי. רע לי אין לי כסף. למה רע לי אין לי כסף? רגע, מי אמר שאין לך כסף? אולי יש לך. או נעשה היפוך. מי אמר, רגע, תראה, לא רע לך כי אין לך כסף. רע לך כי אין לך כסף וכי יש לך רצון שיהיה לך כסף. תתיל לספק באחד מהם. מי אמר שאין לי כסף? מי אמר שיש לי רצון שיהיה לי כסף? מי אמר שיש לי רצון? יש לי רצון שיהיה לי. כן. אין לי קונפליקט. אם היה לי רצון שיהיה לי ויש לי, אין בעיה. כן. יש לי רצון שיהיה לי כסף. נכון. אין לי כסף. קונפליקט. אני רוצה שיהיה. אין. קודם ל... רגע, עכשיו אתה צריך להטיל ספק באחד מהם. רצון. או מי אמר. וצריך לצאת מהמקום של הקונפליקט? מי כאילו אמר? מה? היה, אם אתה אומר אני רוצה ויש, אין בעיה. אם אתה אומר אני לא רוצה ואין, אין בעיה. אם אתה אומר אני רוצה ואין, יש בעיה. אם אתה אומר אני לא רוצה ויש, יש בעיה. ומדובר כאן הסופר. כל שיש ניגוד, אתה צריך לעשות. עכשיו אתה רוצה לפרצח, עכשיו דבר ראשון, לפני שאתה רץ לפתור את הבעיה, איך להרוויח כסף, בוא תבדוק אם יש בכלל בעיה. עכשיו, איך אתה יודע שיש בעיה? מה אתה אומר? אבל יש לי רצון שיהיה לי, ואין לי. נכון, מה עכשיו, אני סתם לך. אבל מי שזה רק רצון. תעצור, רגע, תעצור, תעצור. בן אדם קם בבוקר, בא לו מחשבה שאומרת לו, תקשיב, אתה רוצה כסף ואין לך. שאין לו מחשבה. זאת מחשבה. עכשיו יש שתי אפשרויות מה הוא עושה. זו אופציה אחת אומרת, אני עכשיו הולך להרוויח כסף. דהיינו, אני מאמין למחשבה הזאת, וזורם איתה. ויש אופציה נוספת שאומרת, לא, אני רוצה לדעת מי אמר שאני רוצה ומי אמר שאין לי. בסדר, רוצה לך. ואז איך עושים? שואלים, מי אמר שאין לי? מי אמר שאני רוצה? אז יבוא, מה זאת אומרת, מי אמר שאני רוצה, אבל זה מה שאני מרגיש. אז תגיד, ומי אמר שמה שאני מרגיש זה נכון? אולי זה לא נכון?
זאת אומרת, אולי זה לא נכון, אבל זה בשביל מיש, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, אולי זה לא נכון, נכון? בסוף לא, בסוף אתה תגיע להטלת ספק ברגש, ואז לא יש שום משמעות למה שאתה מרגיש. ואם לא יש שום משמעות למה שאתה מרגיש, אז לא תרגיש שום דבר, אז לא תהיה שום בעיה. או הפוך, מי אמר שאין לי כסף? מה זאת אומרת? אין לי, הנה, אין. אולי יש לי, אולי יש לי, בסוף. קבל סחרחורת, לא יודע, לא, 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 זה כבר לא משנה הכסף. זה כבר לא משנה שום דבר. הגענו עכשיו להרגשות תחושות. אם אני מטיל ספק בתחושות שלי, בהרגשות שלי. או מישהו אחר יטיל לך ספק. שנייה, אוקיי. בסדר, בסדר. בוא נגיד עכשיו, יש לי כאילו תחושה, סתם לי משהו של כאב. אני רוצה... לא, אבל יש לי תחושה של כאב, פשוט, הכי פשוט. אני לא רוצה את הכאב. כואב לי או לא כואב לי? מי אמר שכואב לי? לא, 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 שים לב שאתה הולך על המחוץ. אתה עכשיו מטיל ספק, לא, אמרנו שניים. יש לי כאב, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. מה? יש לי כאב, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. נכון, אז אתה מטיל ספק בחיצוני או בפנייה, מה שבא לך, שניהם בסדר. שנייה, שנייה, אז אני הולך כאילו. לא, כי באנלוגיה זה מי אמר שאני, מי אמר שאני כזה. אז קודם כל אני אומר, אני כאילו, יש לי את החיצוני ויש לי את הפנימי. יש מה אני רוצה ויש מה קורה. יש מה אני רוצה ומה קורה. מה זה חיצוני ומה זה פנימי? מה אני רוצה, מה בטוחי זה פנימי? מה לא בטוחי? מה אני רוצה זה הפנימי? מה יש לי או אין לי זה חיצוני? מה יש לי ומה אני רוצה? זאת אומרת, הכאב זה חיצוני. הכאב זה חיצוני, זה פנימי, אבל זה הוא חיצוני. ומה אני רוצה, כאילו שלא יהיה כאב. למה הכאב הוא חיצוני? כי קיומו לא תלוי בקיומך. כי הוא בכלל יכול להיות עם כאב או בלי כאב. נכון. הרצון... זאת אומרת, הכאב הוא חיצוני, ואני רוצה שלא יהיה לי כאב. נכון. זאת אומרת, אני רוצה, אני צריך להטיל או בכאב, בחיצוני,